הנפש שלי היא חיה בים, אני כל יום רואה את הים. השיר הראשון שכתבתי זה על הים. הגלישה בשבילי זה היוגה שלי לחיים. האמת שאני גולש מכיתה ו', אני היום בן 42, אז לך תספור, כמו שאומר הגשש. הים זה, אפשר לומר, זה הבית שלי. אני גר מול הים ואני כל היום בים. הגלישה זה החיים שלי, זה כל מה שאני אוהבת לעשות. אני מגיעה לים, גם אם אין גלים, גם אם יש גלים, אז אני גולשת. אם אין גלים, אז אני בים. הגלישה בשבילי זה משהו מאוד טוב, מאוד רוחני. יש משהו אפילו כמו דתי בגלישה. שלי זה כזה שקט, ואני בא להתנקות. אני גולש, נראה לי משהו כמו 8 שנים כזה. התחלתי בגיל 20, 21. למרות שבילדותי הייתי גולש בוגי, אז אולי זה עכשיו יותר זמן. הים הוא החבר הכי טוב שלי, הים הוא החברה שלי. אני נמצא יותר בים מאשר אני נמצא בכל מקום אחר. תגיד, ומה החוויה הכי לא נעימה שקרתה לך בים? היו כמה חוויות מגעילות, בעיקר בחורף, שמזרימים את הביוב למים, לא מתחשבים. אתה יושב במים, גולש, ואתה מריח את המים, יש להם ריח, סליחה על הביטוי, של חרא. הכל זבל מסביבך, שקיות צפות, טמפונים, דברים מגעילים. אז השנה, זו הייתה שנת שיא שדיווחו בטלוויזיה כבר, פעם זה היה ברמת הרדיו שקיבלנו דיווחים לא להיכנס למים, היום זה ברמה של טלוויזיה, ערוץ 2, ערוץ 10, מודיעים לא להיכנס למים, וזה בעצם שהרשויות מאפשרות למפעלים, בעיקר בים גבוה, לשפוך את הפסולת שלהם. בחורף האחרון נכנסתי לגלוש, והכל היה בסדר, המים היו נראים טוב, נראים נקיים. נכנסתי למים, נכנסתי לגלוש לאיזה 3 שעות אני חושבת, כשיצאתי מהמים כבר לא היה אף גולש במים. יצאתי, כל המים, הסתכלתי אחרי זה על הים, כל המים היו בצבע חום, היה לי ריח של קקי, כל החליפה שלי הריחה כאילו יצאתי מתוך ביוב. הגעתי הביתה, הייתי מרותקת לאיזה 4 ימים למיטה. אני זוכר את עצמי באיזה חורף נכנס פה. נכנסתי לגלוש בפיק, באילטון, בסערה, וכשיצאתי החוצה, קודם כל היה מין איזה שובל כזה שנכנס עם הזרם של לכלוך, צואה, שקיות. את יודעת, נראה קצף כזה על המים, וראיתי חולדה שוחה לעומק. התבלבלה, איבדה כיוון. האמת שהרבה פעמים אתה נכנס ופשוט מגעיל. יש מלא שקיות ובלגנים ובקבוקים ונעליים, ואתה פשוט חותר בין זבל, שזה לא כך נעים. מה אתה חושב שאפשר לעשות בנידון, שצריך גם לעשות? צריך להעניש. אני חושב שבתור אינדיבידואל זה מאוד פשוט לשמור על ניקיון. פשוט כל אחד צריך לאסוף את הזבל שלו. כמה שזה נשמע פשוט, ככה זה פשוט, וזה קל. אתה הולך לים, קח שקית, מה שבאת איתו, תחזור איתו. השינוי מתחיל, אתה יודע, בכל אחד ואחד מאיתנו, שיודע שאם הוא לא אוסף את השקית זבל או את הבקבוק שתייה, שהוא מסיים לשבת בים וליהנות, זה דבר שבסופו של דבר ילך לים, עם הזרמים, עם הרוח, עם הגלים. אני חושב שמי שעושה כזה דבר, אם הוא יחטוף קנס שכואב לו, כסף, אנשים לא אוהבים לקבל קנסות שקשורים בכסף. אני הייתי כונס. אכיפה, אם תהיה בכל חוף ים מוסדר, אם יהיו 2 פקחים קבועים שעשו פטרול הלוך חזור, פלוס 3 אנשי ניקיון קבועים או 2 אנשי ניקיון בהתאם לגודל החוף, אנחנו נראה אחרת לגמרי. ווואלק, באמת, זה לא בקשה גדולה. הים הוא של כולם. דבר ראשון, הוא המקלט של כל אחד. כל אחד יכול לבוא, לעשות את אתה יודעת, לכל אחד יש איזשהו טריפ אחר בים. חלק אוהבים לשחות, חלק אוהבים לשוט, חלק גולשים. חשוב להעביר את זה הלאה לאנשים שצריך לשמור על הים נקי. אני רוצה פשוט לבוא פעם אחת לשבת על החוף שאני לא צריך לחשוב איפה אני שם את המחצלת שלי, אלא שאני אוכל לשים אותה ישר, אני יודע שנקי ואין זבל. הייתי רוצה לראות אותו כמו שהוא היה צריך להיות בטבע.